ביבי, הראש ממשלה היחידי שבסוף יביא שלום, רבותיי. ביבי, אני אומר לך, תקשיב, ביבי יביא, תקשיבו, תקשיבו, זה היה כולם עכשיו, מה קרה לדוד שחר, מה הוא יפה? ביבי יביא שלום, לא עכשיו, עוד 10 שנים אחי. שיהיה אכפת לו יותר מהמדינה ופחות מצבע השיער שלו, תגיד אחי. אבל שהוא יהיה מספיק זמן, כבר אין מבוגר, צריך ראש ממשלה של הזין שלו הכל, שלוקח אחריות לשני הצדדים. זה שלנו, זה שלכם, יעשו פה שלום. תגיד אחי, כי לחמאס אין שמאלנים, אין להם כאלה, אולי נדבר, בוא נדבר, בוא נשאר נדבר. אין להם שמאלנים, אולי במקום בלון תופת נזרוק עליהם פרחים שיפול לתוך קדים אגרטלים יפים כאלה. אין להם כזה שמאל חמאסי כזה, היום בוא נדבר איתם על אתא מקיאטו על בסיס קונפטוס. בוא נדבר. הם מטורללים, הלא, ישראל, ישראל, כן. כפרה, מעלוז. איך אפשר לעשות שלום עם אלה שהם בתוך עצמם, יש להם החזית העממית, החזית הזיפי, אני יודע מה קרה שם. הם מפולגים, טיל, פתאום, סאדלי, טיל. וואלה, טעות, בטעות. טיל לתל אביב בטעות, מה זה, שיחת טלפון, איך אני מנתק עכשיו? אז אמא שלהם, הם שם כל הזמן מעשנים הליום שם, הבלונים, עושה שחקה, נחז על הכפתור, יצא הטיל, כל מה שיצא לו אחרי זה, הליום, זה איתי אחי, הם טורללים לגמרי. ההפסקת אש האחרונה הייתה ב-10, 10 ו-20 נפל טיל. הם לא אשמים, יש להם ציוד ישן, כפרו, הניע את הטיל ב-9, ב-9. זה טיל עם צ'וק, אתה יודע את זה? וזה זינוק בעלייה אחי, זה זווית לא אפשרית, זה זווית כהה או חדה, לא יודעת, זה זווית קשה. זה זווית קשה אחי. הטיל עד שהוא ימריא כפרה, ב-10 התקשרו לטיל, אני כבר מצוות קסטינה. איתי אחי, אין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר, אנחנו מוקפים מטורללים, הם מקבלים כוח מאיראן, אני יודע, יש להם זנסונים, שונים, פיסטוק חלבים, שקרנים, עם רובוטריקים, משנה צורה לאגוז מקדמיה. מי נגיד מי? מי נגיד מי, רבותיי? מי נגיד, אני אומר, איזה, להעריך את המדינה הזו שקיימת כפר 71 שנה, זה לא מובן מאליו, רבותיי, אנחנו מוקפים ומטורללים, רבותיי. בגלל זה אני לא מבין אנשים שמתלוננים, יואו, יוקר מחיה, סתום את התחת, יפה. תגיד תודה שיש מחיה, מה זה משנה כמה זה עולה? מאוד קשה לקנות בית באשקלון, אבל יש את אשקלון, יא בן של זונה, תגיד תודה. החמאס עכשיו חופרים מנהרה, מנסים לגנוב לנו את אשקלון, תודה את זה אחי? אתה יודע, הייתי הלכתי לחבר שגר באשקלון לפני שדפקתי על הדלת, ניקיתי נעריים על המחצלת, שמעתי חמאסניק מהמנהרה. מי זה? רבותיי, בואו נעריך את המדינה, ובואו נהיה מלוכדים, ותפסיקו לחפש קטנות, וביבי נבחר שיעבוד עכשיו 4 שנים רצוף, אל תציקו לו, שישן סיגר, יחוף את המתחת, לא אכפת לי מה שעושה. אתה איתי, אתה איש בוגר, אתה איתי אחי? מה בחרת? ביבי, מישהו בחר גנץ? בבקשה, קודם כל נצמקת אחי, אבל אחד המדינה. גם אם גנץ היה נבחר, אני לא אשכח שהיה את המחיר שהיה את זה של הסקר של חדשות ערוץ 2, של ערוץ 2, של ערוץ 2, בלבלו אותנו. 13, בואי, לא, שקרים! ושאלתי לאבא שלי, הייתי אז בצילמנו את ארץ, אני אמרת, אבא, תראה, גנץ הולך לנצח. ואבא שלי אמר לי ככה, אם הוא ראש ממשלה, שיתנו לו לעבוד. אפילו על גנץ, תראו מה זה. צריך לתת לראש ממשלה לעבוד, מה אכפת שיש לגנץ פורנו גמדים בפלאפון, למי אכפת? גנץ, אז יש לו פורנו גמדים, רבותיי, גנץ כל פורנו שהוא רואה זה פורנו גמדים, הוא ענק! אבל ביבי נפאר שיעבוד 4 שנים, למי אכפת שביבי יש לו חברים עשירים? ברור שיש לו חברים עשירים, הוא עשיר! מי יהיה חבר של ביבי? לירן חולצה אפורה? הוא עשיר, לי יש חברים סטנדאפיסטים כאן, אני סטנדאפיסט, איתי אחי? כוס אמו! המסר הוא תנו לו לעבוד 4 שנים, תראו מה זה בעלי חיים, להקת אווזי בר, ראיתי, השבוע, עפות, המפקד, אף אחד לא מציק לו, למה הוא לוקח את כל הלהקה למקום בטוח, רבותיי, אין מצב, הוא עף ומחר כל מיני אווזים מניאקים, אשתך מתקלחת בשמפניה. הבן שלך רוקד על סיגרים בפוסיקה. יש לך קשרים, המפקדת אגב. לא יודע את הכיוון, בסוף כל האווזים נוחתות ביהודה אווזי על המנגל. למה אנחנו כאן? יום אכלתם לי את הראש, יא בני זונות. אמרתי שייכנס לכלא. שייכנס לכלא? מעניין, רבותיי, אתה אומר שייכנס לכלא עכשיו, אבל הוא נבחר? מה, הוא ינהל את הכל מהכלא כפר הזה? אז אל תבחרו בו, רבותיי, מה לעוז? למה בחרנו בו? כולם אבלים כאילו, כל מיני אבלה? כן? מה אתה בחרת? עבודה? אני אהיה ראש ממשלה. איך יהיה ראש ממשלה? לא הייתי נותן לו לעשות כתובת אש. איך? אני אהיה... אחרי נכון,
אחי, יש רק מטורללים. ביבי לפחות יודע אנגלית, אהו כפר אבי גבאי, בננה. המבורגר. אוקיי, מה את הצבעת? כפר, עד שרוצה שבילך לכלא. תראי מידעת שנייה, איפה מי אמר משהו, לא מוכבי, נאמון? לא הצבעתי. לא הצבעת? את מבינה את זה? את מבינה למה את בור שלך אמר? כי את מסתכלת מהצד ושופט כולם, למה לא הולך להצביע? למה לא חווית... מה? היית בחול, נסעת לנפוש לך במדינה פה, מתלבטת מי יהיה ראש הממשלה, ואת חוזרת, לדעתי זה היה טעות, שישב בכלא. היא ישבה שזה הייתה שייק אננס, איפה היית בחול? קייב. מה עשית בקייב? מה זה קייב? כפר עלייך. עבודה. עבודה? אבל הלכת לעבוד, למה לא באת להצביע? אחותי, לא יכולת להצביע בקייב? מה את עובדת? מה זה קייב? יש פה כמה שאלות, בוא ניתן לו להתמודד עם זה. מי רצית שיבחר? גנץ? תמר זנדברג. אמיתי, זנדברג? אבל היא נשמה לא אפויה כל כך. יש לה קריזמה, נשמה של אבוקדו, חרצן אבוקדו בלי קיסמים בצדדים. ביבי וגנץ, שניהם לי, כל תעמולת הבחירות, כל אחד אכל את הראש וכל מיני קולות, כל אחד אמר בלה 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 בלה. השני לכלך עליו. בלה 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 בלה. בלה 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 בלה. כאילו עושים תחרות למי שקול יותר נמוך. בלה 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 בלה. כאילו התחרות אם יהיה דיג'. למה זה דיג' אחי של ה... כלי נגינה אחי שהמציאו בהודו. כי רק סטלן יכול לנשוף לתוך הדבר הזה ולחשוב שזה מוזיקה. שנייה, אבל הקטע שלי על הודו, אל תהיה בן זונח. אתה יודע יותר מדי, ריף, תרגיע אתה. ישבו שני סטלנים בהודו, עושים בנגים, באיזה שלב לקחו במקום את הבנג סתם, גזע עץ, מישהו נשף פנימה. וחבר שלו, יאו, איזה מוזיקה. אתה גביע. אוסטרליה, זה מאוסטרליה, דיץ', הדיץ' מאוסטרליה. דידי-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 
שלי, אחי. אנחנו לא חוקרי שבטים, אף אחד לא ידע פה בכלל מה זה בוריג'אן, חשבו, אחי. זה איזה סוג של מאפה במסעדה גרוזינית. בוריג'אנים, וואי, יש לך ידע טוב, אבל אנחנו צריכים לדבר שנייה מקייב, מה את עושה בחיים אחותי בקייב? מנהלת שם. מנהלת? מה? נשמה שלי. אני המנהלת של קייב. שלום לכל הקייבים. אני המנהלת שלכם. איזה שפה מדברים בקייב? אוקראינית. מה קרה פה, צונאמי? אני המנהלת. בוא תבוא את הגיבונים, מה? סתם סתם, אני פעם בניהול. איך היא להצביע בארץ שלך פעם, צונאמי? מה אתה אומר? זה דייט ראשון? לא. אה, כן? אתה רוצה לראות מש? יאללה, אפשר להוציא? תראו, זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים שזה. אני עובדת עם אימא. מה זה, זה התנתק מטרמפולין, אבל זה רעי? אני... לא, זה ממש יפה. אבל זה לא דייט ראשון, יש שקרן. זה לא דייט ראשון, אתם נשוי לה, נכון? קלעתי. אתם נשוי לה, נכון? תראי, זה הכל מחובס, נכון, אחותי? בבוקר כפר אני קם כבר... כבר כיסוי עיניים לזבוב. אני רוצה לישון, אני ישן תוך כדי שאני אהב. יש לו עוד שש עיניים, הוא יכול לראות. וואו, מה הלוז כבר? אז איך עכשיו את מחזיקה את עצים? אז זה בבלוטוס עובד או מה? תקשיבו, אתם באתם לערב אחר, אני לא יודע מה קורה לך.
לעזור לכם? אליי, אליי! תקשיבי, כל אחד מהכיף זה לגב בטח, נכון אחותי? טוב, כפרה, יש לך חיים טובים אחרי זה. פעם מצאתי עם אשתי, באתי אליה הביתה, ואחרי איזה חודשיים אמרתי לי, אתה חייב להכיר את מייקל. אמרתי לו, מי זה מייקל? פתאום מוציאה לי, כפרה מוציאה לי כזה. אומרת לי, אבל יותר, קצת יותר קטן, לא יודע מה, זה לא מייקל, זה מיכאל הדבר הזה. מוציאה כזה קטן, ואומרת לי, תתחיל לעבוד. אמרתי, מה אני? כאילו, שאני אעזור עם מייקל, לעבוד כפר. אני לא יכול לבד? שנאתי את מייקל בהתחלה. אחרי איזה חודשיים הבנתי שזה חוסך זמן, רבותיי. הייתי מגיע למייקל עם בטריות, רק הניבו. מי החבר שלי? רואים משחק, פסור את הכדור, והוא לידי... תראו, מה זה? נתלה קיר. לטוש! מה זה? יש שם שלט כתוב? חסון, שים אותנו ביוטיוב! אתם מטורללים שארזתם תיק להופעה שלי! חזייה, יש. קרניים. המתלה של הטוש. חורקי את המתלה! תביאי גם את הברז. איזה מטורללים אתם. זה מתנה למולדת? אני אשים אתכם ביוטיוב, זה השלט הזה שיאמר הכל, אחי, תקשיב, אתה פירקת את הנפנף, אחי, של יום העצמאות.